מצאנו חניה. אני מעביר לפי, אנחנו יוצאים החוצה מהרכב ומכנים אותו בחוץ. הוא צפצף בעצם לאישור. אני רק לוחץ לחיצה ארוכה, האוטו חונה לבד. אין צורך לשפשף את העיניים. בחניה של המרינה בהרצליה, המכונית הזאת מחנה את עצמה. אפילו הוא מאותת. תראה מה, זה אף ישראלי לא מאותת כשהוא מחפש חניה. פה, זהו, פה זה כבר מחשיד. טכנולוגיות נהיגה והחניה של כלי רכב מרחוק קיימות בעולם כבר כמה שנים. איזה קל זה? למה הוא הפסיק? מרחק. כאשר אתה רחוק מדי, הוא אפשר את הפעולה? בגלל הבטיחות. בגלל הבטיחות. כי אתה לא רואה מה קורה בצד השני של הרכב. בישראל, בשל תקנות התעבורה המחייבות נהג אנושי בתוך הרכב, האפשרות הזאת נוטרלה. אם הוא דופק את האוטו, הוא משאיר פרטים גם. אלא שעכשיו, בשקט בשקט, החלו חלק מיבואניות הרכב להביא דגמים חדשים של מכוניות שהטכנולוגיה הזו שרירה וקיימת בהן. Advanced Remote Smart Parking Assist. It makes getting in and out of diagonal or parallel parking spots simpler than ever. הסיבה, שינוי כיוון של משרד התחבורה, אחרי שבחן את הטכנולוגיה באיוניק 5 של יונדאי, הוחלט לאפשר את השימוש בחניה האוטונומית. תקנות בנושא מגובשות בימים אלה ויובאו בקרוב לאישור. הוא חייב לדעת לבלום לבד. ואם עכשיו אני נעמדתי מולו? וכל הזמן לחצת, זה לא שאלה... וכל הזמן לחצתי. האצבע שלי לחוצה. הוא לא זז. עם אופיר חוטמן, מנהל המוצר בישראל של מותג היוקרה הקוריאני ג'נסיס, יצאנו לנציאת מבחן בחשמלית החדשה של החברה שהגיעה לארץ בשבועות האחרונים. אנחנו נמצאים עכשיו ב-GV60, זה בעצם הרכב הכל חשמלי הראשון שלנו. הוא חדש לחלוטין בארץ, השקנו אותו בחודש יוני האחרון. רכב מדהים, כמובן מלא בטכנולוגיה. כחליף למרות, יש לנו בעצם פה מרות צעד דיגיטליות. בעצם מצלמות שנמצאות בחלק החיצוני של הרכב, מקרינות למסכים שנמצאים במיקומי המרות המקוריות. יכולות החנייה העצמאית של ה-GV60 מרשימות, אבל לפעמים הפרקטיות בצפיפות התחבורתית בישראל מגיעה דווקא כשצריך להוציא את הרכב ולא להכניס אותו. למשל, כשאתה מחנה בחנייה תל אביבית צפופה בחניון כזה, ואתה במקום להידחס לרכב, לפתוח, לתת איזה מכה קטנה לרכב ליד עם הדלת, פשוט יכול להזיז את הרכב, לקח אותו 2 מטרים החוצה, נשב בכיסא הנהג, בלי להתאמץ. עכשיו יש לנו מספיק מקום להיכנס ולנסוע. ולא רק חניות על הפרק. אני פותח לך את הרכב, תוכל לנסוע, לעשות סיבוב. בעשור האחרון הדרך שבה אנחנו מניעים את המכונית עברה שינויים, ממפתח, דרך כפתור. Unlock doors, פותח לך למעשה את הרכב. הרכב מוכן לך, רגע על הברקס, אתה מדליק אותו, נסיעה טובה. בלעדיך. זה חיים. ועד החידוש האחרון, יישומון, אפליקציה, אפילו בלי להיות בקרבת הרכב. בוא נראה עד כמה זה קל. נכנסים, חגורה. הכי חשוב, בעיקרון, רק לחיצה על הברקס והאוטו אמור להיות מוכן לפעולה, בואו נראה. הופה, המסך פה נדלק, נשלב לדרייב. טוב, זה היה קל, האוטו עובד, בואו נצא לדרך. כל הנסיעה הזאת, כשאנחנו בלי מפתח. בשבועות האחרונים, A-Waze, החשמלית הסינית, השיקה את אפליקציית ניהול הרכב שלה, אחת מהראשונות שיש בישראל. A-Waze יצרה ממשק שאיתו אנחנו יכולים להתאים את החיים המודרניים שלנו בתפעול הרכב. זה אומר שהמפתח כבר אין בו צורך. בכל מקום בעולם אתה תוכל לתת הרשאה לאחד מבני המשפחה לנסוע ברכב ללא המפתח. הוא יוכל להיכנס לרכב, להניע לו את הרכב ולנסוע ללא המפתח, שזה יתרון אדיר. אני יודע שאני יורד עוד 10 דקות למטה. Stop now. AC is running. עכשיו בפנים המזגן יתחיל לעבוד. ממשק שבו אתה תוכל לתזמן את פעולת המיזוג. מדינה חמה כמו ישראל, זה סופר אטרקטיבי. אתה נכנס לרכב שהוא ממוזג, נעים. כשאתה ביולי-אוגוסט מפעיל את המזגן מהבית, יורד לאוטו, אוטו נעים וקריר, זה עולם אחר. גם פה סאנרוף נפתח. לכאורה, אפליקציה לניהול רכב היא לא המצאה טכנולוגית מורכבת מדי, אבל נראה שכשמדובר במכונית נוסעת, יש חשש אמיתי לפרטיות ובעיקר לבטיחות. אם פעם רכב היה 4 גלגלים ומנוע, היום אנחנו מדברים על מערכת מחשוב מאוד מאוד כבדה, מאוד מתקדמת. תחשוב איזה מפגע בטיחותי יכול להיות אם אפשר לפרוץ לאפליקציה כזאת ולהשתלט על דברים מסוימים בתוך הרכב. אני חושב שעולמות הסייבר באוטוטק מאוד מתפתחות בשנים האחרונות, אבל עדיין יצרנות הרכב חוששות. ומכניסות בצורה מאוד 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 זהירה אפליקציה כזאת או אחרת. חזון הרכב האוטונומי עדיין מתגבש, אבל פתרונות טכנולוגיים אחרים כבר כאן, ונראה שרק ימשיכו להגיע, כך שאפליקציה לניהול הרכב או מכונית שמכנה את עצמה,
הן רק תחילת הדרך.